איך קוראים לך? שאלתי איך קוראים לך. שאלתי איך קוראים לך, למה אתה לא עונה? מה אתה שואל? אתה יודע איך קוראים לי. אני יודע הרבה דברים, אני רוצה לשמוע את זה ממך. אוקיי, מאיפה אתה? תל אביב. וואלה? אתה לא נראה תל אביבי. לא רואים את זה עליך. כי אדם מראה לעיניים, והשם מראה ללבב. אמן, אני אגיד לך מה עוד אני רואה בעיניים שלי. אני רואה פושע. אני רואה מולי רוצח. עלמא דשיקרא. בקבוק תבערה התעופף מעט על רכב פלסטיני. שרף 3 אנשים, 1 מת, 2 במצב אנוש. וזה מה שיש לך להגיד להגנתך? עלמא דשיקרא? חלש. תנסה קצת יותר, אני בטוח שיש לך הסבר מצוין. יאללה, אני מקשיב. אתה לא רוצה לדבר? חבל, חברים שלך כבר דיברו, אני יודע מה קרה. אתה יודע מה? תשתוק, אני אדאג שאתה תשתקל במעצר מנהלי עד שאמא שלך לא תזכור איך קוראים לך. זוכני נא, וחזקני נא. איך הולך דוד? גם בא לילד הזה והרבנים שלו נמנו לשתוק ולשיר כמו חמור. משהו הוצאת ממנו? בינתיים כלום, אבל אני עובד על זה. סומך עליך דוד. לא לישון, פה זה לא מסירה פיג'מה, תן יותר חלומות. בסדר, שמענו אותך. תרגע. בגלל נער סתום כמוך, כל המדינה על הרגליים. אתם רוצים להקים מדינת יהודה? אתם מפגרים? אתם משחקים באש, אתם שורפים אותנו. חבורה של קנאים. אל תיגע בי, אני לא הילד שלך. אני לא איתמר, אל תיגע בי. מה אמרת? אני לא איתמר, אני לא הילד שלך. ולמה אתה יודע איתו? תענה כבר, תענה. למה אתה מתעלל בהורים שלך? למה אתה עושה להם את זה? מה אתה רוצה עכשיו? אתה שובר לאמא שלך את הלב, זה לא מפריע לך? אל תדבר על אמא שלי. מפגעות כאלה ארוכות שוכחים מכיבוד הורים? זה לא כתוב בתורה שלך? אתה לא תבין. למה אתה חושב שאני לא אבין? מה לא מובן? קוראים לזה צביעות. אתה מדבר איתי על צביעות? אתה בעצמך מדבר עם הרבה שלך. אוקיי, אני מקשיב, תספר לי. לא נראה לי שתרצה לדעת. בטח שאני רוצה לדעת, זה הבן שלי. בן שלך? 5 שנים אתה לא מדבר איתו, זה הבן שלך? טוב, אז תראה, נעשה דבר כזה. אתה תספר על הבן שלי, ואני אדאג שאתה תצא עם תנקי.
התחלתי. What is your name? What is your name? My name is what? I ask you question. What is your name? What is your name? I'm not